טוב, שלום לכולם, אני רוצה להראות לכם וידאו קצר ככה של מה יש לי תמיד בתיק. יש לי תיק שאני מסתובב איתו תמיד, ויש לי גם דברים שבתוך התיק נמצאים תמיד. טוב, אז הנה התיק ונראה לכם מה יש לי בו. זה מסרק, אוקיי. גם יש בו מראה וגם מסרק, מתקפל. כמו שאתם יודעים, יש לי שיער ארוך ולכן זה חשוב לי. אז זה דבר שתמיד אני סוחב, מסרק. יש לי כאן קרית מתנפחת, רואים? הקרית המתנפחת היא בעיניי חשובה, כי אני לפעמים מוצא לי איזה פינה קטנה, מנפח אותה ומרוויח איזה זולה קטנה כזאת. זה לא שוקל הרבה, זה שימושי, יותר קצת בתקופת הקיץ, אבל גם בחורף שווה. טוב, זה אתם יודעים, המשקפיים, סרט לשיער, מטען, לעתיד דבר מאוד חשוב, הרבה פעמים נגמר הבטריה בטלפון, כדאי שיהיה תמיד מטען בתיק. אוקיי, מה זה? זה בקבוק של קוקה קולה, אבל שלא ניפחו אותו לגודל המלא שלו, והוא מאוד עמיד, ובפנים יש לי פה שמפו. אוקיי, אז אם אני נגיד בבריכה או במקלחת הציבורית או בים ואני צריך שמפו, יש לי תמיד שמפו בתיק, נחמד ושווה. זה אחד הדברים החשובים ביותר, ערכת עזרה ראשונה. הסיבה שיש לי את זה היא בגלל שפעם לא הייתי מסתובב ערכת עזרה ראשונה, אבל פעם אהוד נפל ונפצע וירד לו דם ולא היה לי כלום לתת לו. בסוף הסתדרתי, לקחתי מאיזו מסעדה שהייתה קרובה, אבל אז החלטתי שאני חייב שיהיה לי את זה קבוע בתיק. יש לי פה יוד, תחבושות, גם ניירות סופגים, פלסטרים, אתם יודעים, כל מה שיש בערכת עזרה ראשונה. מאוד חשוב. גם, אני חושב גם אפילו יש פה מספריים קטנים. טוב, זה לא יותר מדי קשור, אבל במקרה, בואו נגיד, זה לא דבר שיש לי תמיד בתיק. כרטיס זיכרון למצלמה. אוקיי, זה מה שיש לי כאן, נראה לכם מה יש לי פה. זה הלפטופ שלי, אבל הוא לא תמיד אצלי בתיק, אז אני לא אסביר עליו עכשיו. יש לי כאן ערכת דייג. אוקיי, יצא לי כבר עם הילדים להיות בים ככה באקראיות, ויש לי פה ערכת דייג קטנה שמכילה, לא יודע כמה רואים, קרסים, פתיונות, רואים? נחמד, לא שוקל הרבה, ואיזשהו עיסוק עם הילדים כשנמצאים במקום המתאים ליד הים. אז יש מצית כמובן, אוקיי, להדליק אש, לא מעשן אבל למדורות. יש לי פה כפית מתקפלת, גם כן איזשהו אביזר לדעתי שימושי, מדי פעם אני משתמש בו, הוא לא הכרחי. מטען של חברת מסימו, מספיק להתאים את הטלפון שלי, את הגלקסי S8, באופן מלא, וזה טוב שיש את זה. שוב פעם, אתם יודעים, להתקע לפעמים בלי ווייז, בלי טלפון זה מבאס. קרם הגנה, אני מאוד אוהב להיות בים, במיוחד בקיץ כמובן, אז קרם הגנה קטן כזה. אולר שוויצרי, עם סכין, פתחן, עם כל מה שיש בעולר שוויצרי.
שולחן מים, וחשוב מאוד גם בעיניי, זה הנושא של המספריים, שבעזרתם אפשר לקצוץ ציפורניים לפעמים. אוקיי? אז הנה. עולר. עת כמובן. זהו. שאר הדברים לא יותר מדי חשובים. זהו, זה מה שיש לי בתיק, קבוע. אז זהו, תודה לכם על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.